שלום לכם, שמי צבי מאיר, אני בעל המתחם שאני עומד להראות לכם אותו. המתחם כולל שטח קרקע של 28.25 דונם בקירוב. בואו אחריי ונעבור מבנה מבנה ונפרט מי הדיירים. המבנה הזה זה מבנה בגודל של 5,000 מטר מרובע, מוזכר ברובו לחברת אדמטק, שזה בבעלות של משפחת קראוס, יש להם עוד מפעלים נוספים. החברה הזאת נמצאת אצלי פה משנת 2007, מאוד אמינים. המבנה שמאחוריי בשטח של 1,200 מטר מוזכר לחברת מפעלי שזירה, שהם מייצרים את החוט שנמצא בשקיות תה בין השקית והתווית. הם נמצאים פה כבר למעלה משלוש שנים, ויש להם חוזה לעוד שלוש שנים. אנחנו נמצאים בפתח של מפעל של חברת אקו אלפא. המותג שלהם נקרא סחוט טרי, הם מייצרים מיץ תפוזים בשטח כולל של בערך 2,700 מטר. הם נמצאים פה במתחם הזה אצלנו משנת 2007. אנשים טובים. המבנה הזה מוזכר לחברת IO Solutions, זאת חברת תקשורת. יש להם צלחות לוויין שעומדות מאחורי המבנה, הם מתעסקים בתקשורת טלפונית, הם יושבים על מבנה של בערך 450 מטר, עם חוזה ארוך טווח. המבנים שמאחוריי מוזכרים לחברת United Seats, שזה מיזוג של שתי חברות, בר כיסאות וקלאסי גן, הם היבואנים הגדולים ביותר בישראל של הריהוט משרדי, ריהוט ביתי וריהוט גן. הם יושבים על שטח, המבנה הזה הוא בשטח של יותר מ-3,000 מטר, ובצד השני יש להם בערך 2,800 מטר. יושבים אצלי משנת 2007. המבנה האחרון, פה מוקם מפעל טקסטיל, שגם אני שותף במפעל הזה. זה מפעל בשטח של 3,600 מטר. הולך להיות פה מפעל להשפרת טקסטיל. פה יש לנו עוד שטח קרקע שאפשר לבנות עליו. כרגע המגרש הזה מוזכר לחברת אדמטק, המפעל מתכת שראינו קודם, אבל אם הם יפנו, אפשר לבנות פה עוד 2,500 מטר מבנה. לסיכום, זהו הנכס, הדיירים הם טובים, המיקום מצוין, ושיהיה בהצלחה לכולם.